בהמשך הפינה התיירותית, מגיש אנדרי ציטרון. תייר ברומניה. היום אנחנו מזמינים אתכם ליהנות מהים, מהשמש ומאטרקציות תיירות רבות ברצועת החוף של רומניה בים השחור. נדבר על החידושים של 2022, על אתרי הנופש הרומניים, אך גם על אפשרויות הבילוי והפנאי בסביבה. כשבראשן, אחד הנמלים החשובים ביותר של האיחוד האירופי, קונסטנצה, דלתת הדנובה, אך גם דובורג'ה. רלוקה הטמנו, מנהלת תקשורת ושיווק ב-littoralromanesque.ro, המדריכה שלנו להיום, אומרת שרצועת החוף של רומניה היא יעד מצוין לחופשה במהלך הקיץ. De altfel, și anul acesta și vara aceasta preconizăm că va fi destinația internă numărul 1, aleasă de către turiștii români în principal. למעשה, הקיץ הזה אנו מצפים שזה יהיה היעד המקומי הראשון בדירוג, שיבחר על ידי התיירים הרומניים בעיקר. יש לנו גם את כל הסיבות לבחור בחוף הים ברומניה. יש לנו חידושים בשנת 2022. ישנם הרבה מאוד מלונות חדשים כמעט בכל אתרי הנופש, מצפון ועד דרום. חלק מהמלונות נרכשו על ידי משקיעים, עברו שינוי, סווגו ונראים טוב מאוד. יש לנו גם חופים נרחבים בממאיה. זה נושא שקצת הלהיט את הרוחות בשנה שעברה, אך השנה הרשויות הכינו את החופים הללו כדי לקבל תיירים כמו שצריך. בלי להגזים, חוף הים הרומני יכול לספק את טעמם של כל התיירים. ממשיכה לספר, רלוקה הטמנו. Găsim și zone liniștite și unități de cazare potrivite familiilor cu copii. În principal în stațiunile din sud, unde se știe că de ani buni merg în vacanță familiile. אפשר למצוא גם אזורים שקטים ויחידות אירוח המתאימות למשפחות עם ילדים, במיוחד באתרי הנופש הדרומיים שאהובים על משפחות, אך גם בחלק הדרומי של אתר הנופש ממאיה, או באזור שעל גדות אגם סיוטגיול. שם הוקמו הרבה וילות, בתי מלון ובתי הערכה שעונים על הצרכים של המשפחות הללו. עם זאת, חוף הים מיועד גם לצעירים שרוצים לבלות. ידוע מבחינה זו שהמועדפים הם צפון אתר הנופש ממאיה ואתר הנופש ומבקה. קוסטינשט מתחיל להיראות שוב כמו אתר נופש לנוער. אלה נבחרים בעיקר על ידי מי שרוצה לבלות, כי יש לנו מועדונים רבים. מתקיימים לעתים קרובות גם אירועים, הופעות ומופעים רבים באוויר הפתוח. אז הנה לא מעט סיבות לצעירים לבחור באזורים הללו. תיירות הספא היא גם חלק מההיצעה של חוף הים הרומני. אזורי מנגליה, טקירגיול או אפורי הצפון נבחרים על ידי אנשים שהולכים לטיפול, אך גם על ידי אלה שרוצים להירגע במרכזי הבריאות והספא של המלונות. לדוגמה, בטקירגיול, בבית ההבראה הנושא את אותו השם, תוכלו ליהנות ממגוון עשיר של אמבטיות בוץ, עטיפות בוץ ועיסוי עם בוץ. תוכלו גם לעשות טיפול הידרוקינטי בבריכה עם מים מלוכים, שמקורם באגם טקירגיול, המחוממים לטמפרטורה של 32-35 מעלות צלזיוס. אמבטיות צמחים, אמבטיות גלווניות, עטיפות פרפין, אירוסולים של מים מלוכים, דיקור סיני או זריקות ג'רוויטל משלימים בהצלחה את ההיצעה. ולמי שנותרו כמה ימים באזור, רלוקה הטמנו, מנהלת שיווק ותקשורת בחברת תיירות רומנית, ממליצה על טיולים באזור. אלה נעשים כיום, על פי רוב, באופן פרטי. Acest lucru se întâmplă din cauza pandemiei. Au existat inițiative înainte de 2020. Se făceau excursii organizate pe litoralul nostru, însă din momentul în care pandemia a lovit turismul. זה קורה בגלל המגפה. היו יוזמות לפני 2020, אך מאז שהמגפה פגעה בתיירות, גם הטיולים הקבוצתיים הללו איבדו קרקע. היה קשה מאוד לארגן אותם בקבוצות קטנות, מפני שהעלויות היו גם גבוהות מאוד. אנו מקווים שהדברים יחזרו לקדמותם, בדיוק כפי שנראה שהתיירות חוזרת למצב שלפני 2020, ושהטיולים המאורגנים יתקיימו שוב. ממש מומלץ למי שמגיע לחוף הים להכיר את האזור, מפני שחוף הים הרומני אינו כרוך רק במים ובחופים גדולים. הוא מכיל גם אטרקציות תיירות רבות, מוזיאונים, מונומנטים היסטוריים. יש לנו שרידים עתיקים, כנסיות, מנזרים, שמורות טבע. מומלץ לדוגמה על טיול במבצר היסטריה ומבצר אניסאלה, או טיול רגלי דרך המרכז ההיסטורי של קונסטנצה, דרך הנמל התיירותי של תומיס, או דרך הנמל התיירותי של מנגליה. אלה רק כמה רעיונות, אך חוף הים וחבל דוברוג'ה בכללותו הם הרבה יותר מזה. הם מכילים תוואי נוף קרסטי יוצא מן הכלל. אפשר להזכיר את גיא דוברוג'ה, מקום נהדר לקמפינג וטיפוס, או פשוט למי שרוצה להיות באמצע הטבע. למרבה הצער, לא מגיעים הרבה תיירים זרים לחוף הים ברומניה, ממשיכה לספר רלוקה הטמנו.
La capitolul acesta e clar că încă trebuie făcute eforturi pentru a atrage turiștii din alte țări. Pentru că poate turiștii străini nici măcar nu știu ce îi așteaptă pe litoralul românesc. בהקשר זה ברור שעדיין נדרשים מאמצים למשוך תיירים ממדינות אחרות. הם אפילו לא יודעים מה מצפה להם בחוף הים ברומניה, ומי שמגיע עושה זאת במקרה או מפני שיש לו חברים ברומניה שמזמינים אותו לבקר כאן. בשל היעדר קידום של רומניה בחול, התייר אינו יודע אילו פלאים מצפים לו באתר התיירות. ואז ברור שההפתעה נעימה. הוא יכול למצוא מסעדות מסורתיות, אך גם מסעדות עם תפריטים בינלאומיים, למצוא מקומות בילוי, אך גם רגיעה, תנאי לינה טובים מאוד. אז הנה שילוב של כמה סיבות לחופשה מוצלחת מאוד ברומניה ולזיכרונות יפים בחזרה. תיירות האירועים הייתה ועודנה מבוקשת בקרב תיירים. לא משנה מאיפה הם מגיעים, רלוקה התמנו מנהלת שיווק ותקשורת בחברת תיירות רומנית. Odată cu ridicarea restricțiilor impuse în contextul pandemiei de coronavirus, sunt anunțate foarte multe evenimente pentru vara aceasta. עם הסרת ההגבלות שהוטלו בהקשר מגפת הקורונה, פורסמו אירועים רבים לקיץ הזה ולתחילת הסתיו. תיירים רבים בוחרים יד בהתאם לאירוע הנערך בו. זה יכול להיות פסטיבל מוזיקה, פסטיבל תיאטרון. לדוגמה, בדלטת הדנובה, בספרנטו גיאורגה, הודיעו על פסטיבל מוזיקה באוויר הפתוח. גם פסטיבל התיאטרון האנונימי מתקיים בדלטה. באופן כללי, האירועים מושכים הרבה תיירים, וזו הזדמנות עבור רבים לגלות את המקום מבעד לאירועים הללו. אנו מקווים שנתנו מספיק סיבות למאזינים שלנו להשתכנע שהים השחור הוא יעד נהדר, מומלץ מאוד, לשיזוף, מרק בורש דגים נהדר, או שייט בסירה בים השחור. עם קצת מזל, נוכל לראות גם דולפינים. בשבילי, כל חופשה בים השחור ברומניה מהנה ולכן אמליץ עליה בחום. בחוף הים ברומניה ישנו גם היצע לחובבי תיירות פעילה, אופני ים, קייקים, גלישה, קורס טייס במטוסים קלים וגם צלילה. ובערב תוכלו לטעום יין טוב. יקבי דוברוג'ה קרובים לחוף, ורבים מהם מציעים טעימות ותוכניות בידור.